מה ערכם של חזרות? האם יש ערך עצמי בחזרות, או רק אמצעי לזכור את הסוגיות? בחזרות יש ארבע ערכים. הדבר הראשון זה לימוד תורה. אדם מקיים מצוות לימוד תורה, בין שהוא לומד חדש, בין שהוא לומד ישן. אדם יכול כל החיים שלו לחזור על משה קיבל תורה מסיני, מסר על יהושע, משה קיבל תורה מסיני, מיליארדים של פעמים, הוא מקיים מצוות תלמוד תורה. מה לי דבר חדש? מה לי דבר ישן? אבל אם הוא חוזר מיליון פעמים על אותו דבר, אמנם הוא מקיים מצוות לימוד תורה, אבל הוא לא מקיים מצוות ידיעת התורה. יש שתי מצוות. לימוד תורה, אבל מישהו לא יודע. לומד, שוכח, לומד, שוכח. או לומד אותו דבר כל החיים. יש מצוות ידיעת התורה, אבל מישהו לא לומד. הוא יודע את כל התורה כולה, אז הוא מפסיק ללמוד. אז יש לו מצוות ידיעת התורה, ואין לו מצוות לימוד תורה. איפה כתוב מצוות לימוד תורה? נו, ושננתם לבניך וכו'. איפה כתוב מצוות ידיעת התורה? זה במסכת נדרים דף ח' ש ושיננתם לבניך, שהיא דברי תורה שנונים בביך, שלא ישאלך אדם שאלה ולא תדע לענות, אלא תדע לענות. זאת אומרת, כל שאלה ששונים אותך, מצא תאריך לדעת לענות. אז בשביל זה לא מספיק לדעת משנה אחת בפרקי אבות, צריך לדעת כל התורה כולה. זה מדין ושיננת. ויהיו דברי תורה שנונים בפיך. כך מסביר שם רן. כי לא יום ולא לילה, ותלמד חוכמה יוונית. למעשה, בשירותים, אפשר ללמוד תורה, אפשר ללמוד חוכמה יוונית. אם כן, אתה רואה שאדם לא יכול לומר, אני יודע כל התורה כולה, ואני לא צריך ללמוד. לא נכון. אז יש מצווה לימוד תורה, יציאה מצוות ידיעת התורה. מוסבר בריחות, בספר, לאור ההלכה של הרב זבי.
זה הדבר הראשון. אדם חוזר על הלימוד, מקיים מצוות לימוד תורה. דבר שני, מה שכתוב בפתק, אם הוא לא יחזור, הוא ישכח. אם הוא שוכח, אז מה אם הוא שוכח? זה לא נקרא שהוא למד. הלימוד הוא לימוד שזוכים. כמו שכתוב, פן יסורו הדברים האלה. כל המשקר דבר מתלמודו, כל חייב מיתה. חייב מיתה, מה נעשה? אנחנו רק בני אדם. אומרת הגמרא, יכול מאונסו, הוא חולה, הוא זקן, אין לו כוח, אין לו זמן, עובד קשה, מצבה, הוא אנוס. עד שישב ויסירם מליבו. בכוונה הוא מוחק מן הראש. טוב, מי מוחק מן הראש? לא יודע. כופר אפיקורוס. אבל בעל התניא, בהלכות תלמוד תורה של בעל התניא, יש לו שיטה מיוחדת. אם אתה לא עושה חזרות, אתה מסיר מלבך. כי הרי אתה יודע שאדם שוכח. כל מה שאדם יודע, הוא שוכח. זה גם חסד אלוקי. שאדם ישכח את כל הצרות שעברו עליו, ואדם ישכח כל המחשבות הרעות שהוא חשב ומזיד ושוגל. הכל נמחק. אתה לא רוצה שימחק? תחזור. אז אם אתה יושב, מה זה עד שישב ויסירם בליבו? אין הכוונה שיושב ועושה לעצמו שטיפת מוח. אלא הוא לא עושה חזרות. יוצא שלפי בעל התניא, מי שלא עושה חזרות מספיק כדי לזכור, הוא חייב מיתה. כלומר, אתה, מה שאתה לומד, תלמד, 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 עד שאתה זוכר. זוכר? תעבור לפסקה הבאה. לומד, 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 זוכר. רגע, ואת הפסקה הראשונה, עוד מעט אני אשכח. תחזור על הראשונה. זוכר? כן. עכשיו תחזור על השנייה. כבר מספיק לשכוח את הראשונה. ראשונה, שנייה, ראשונה, יופי. אני יודע עכשיו שתי פסקאות. תעבור על הפסקה השלישית. לומד את השלישית, בינתיים אני... תחזור על הראשונה, שנייה, שלישית. ראשונה, שנייה, שנייה, יודע, רביעית. אבל בזה, בצורה כזאת אני לא אספיק כלום. אל תספיק כלום. לא ביקשו ממך לדעת הכל. ביקשו ממך מה שאתה לומד ללמוד. אבל
אם הוא לא רוצה לשכוח, הוא לא מסיר בכוונה. אלא מה אומר בעל התניא? בזה שאתה לא חוזר, אתה מחליט לשכוח. שלא זה נקרא אגרא דפירקא ריאטה. פירקא זה שיעור שהרב נותן לציבור, ערב חג, בר חג, וזה שיעור כזה. ריאטה. הוא רץ, כי יהיו הרבה אנשים, והוא רוצה להגיע לשיעור. הוא מקצר את כל העונגים שלו, והוא רץ לשם. איקרא דפירקא ריאטא, רש"י. עיקר קיבול שכר הבריות הרצים לשמוע דרשה מפי חכם, היה היא שכר המרוצה, שהרי רובם אינם מבינים להעמיד גרסה ולומר שמוע מפי רבן לאחר זמן שיקבלו שכר לימוד. אם אחרי זמן הוא לא זוכר, הוא לא מקבל שכר לימוד. זה לא נקרא שהוא למד. זה נקרא שיתרומם ויתקדש, מה שאתה רוצה, אבל הוא למד. ללמוד זה ללמוד ולזכור. עכשיו, כמה לזכור, איך לזכור, זה נכנס לגדרי לימוד. זה לא דין עצמי, אסור לשכוח, ואדם צריך משטר חזרות צמוד וקשה, כמו שאומר בעל התניא. אלא הוא צריך לזכור. כמה לזכור, איך לזכור, האם לזכור, ללמוד חדש, זה כבר חשבון של האדם. אני אזכור כזה פחות טוב, אבל אני אדע יותר. זה מגדרי לימוד. על כל פנים, ודאי שצריך לעשות חזרות. אז כתוב בגמרא שהיה רב אחד, היה חוזר על הלימוד 40 פעם, והיה כמונח לב בקיסטה, מונח לב בקופסה. אומר רבנו הרב סיודה, זה גאון. זה גאון עולם. 40 פעם הוא חוזר והוא זוכר? זה לא יאמן. אבל כתוב בגמרא, טוב, 40 פעם. והיה אחד, רבי פרידה, תלמידו, היה חלש בזיכרון, היה חוזר איתו על הלימוד 400 פעם. זה כבר חלש בזיכרון. אבל היה חוזר 400 פעם. וכדי שהתלמיד לא יימאס לו, היה נותן לו כל פעם איזה דג קטן, איזה סרדין, לשמח אותו. אז יש אדם מוכשר, מופלא, 40, יש אדם חלש, 400, ממוצע, 100. זה ממוצע כזה, אדם רגיל, 100 פעמים.
אינו דומה שונה פרקו מאה פעמים. הגאון מווילנה קיבל ספר מסעת ישרים, חזר מאה פעמים, צריך לחזור מאה פעמים. אם אדם חוזר מאה פעמים, הוא זוכר את הלימוד. טוב, הרב קוק כותב, לא זוכר, אולי לאחיו, הרב שמואל, לא זוכר. מה? כבודו, אחי, לא חוזר וזה, אני יודע מניסיוני, פחות מ-10 פעמים זה לא מתחיל. אם כן, בלי שיטת בלטניה, שיטת יחיד, צריך לחזור הרבה פעמים כדי לזכור. דבר שלישי, לא רק זיכרון, אלא העמקה. כל פעם שאדם חוזר על הסוגיה, הוא מבין יותר טוב. דברים שהוא לא הבין בהתחלה, הוא הבין עכשיו. כי בהתחלה הוא רק למד את ההתחלה. עכשיו הוא למד את הסוף. חוזר להתחלה. וכן הלאה וכן הלאה. אדם לא מבין מיד את הכל. כל פעם שהוא חוזר על הלימוד, חוזר על הלימוד, זה מוסיף לו הבנה. אז זה מגדרי לימוד. להבין עד גבול היכולת. לכן, לחזור עוד ועוד פעמים. גאוני עולם היו חוזרים הרבה פעמים. וזה החזון איש, לא זוכר כמה פעמים, היה חוזר על כל דבר שלמד, 100 פעמים. ועוד פעם, מבין עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. פעמים אדם אומר, אני לומד מהר"ל, לא מבין מה שהוא רוצה מהחיים. תמשיך הלאה. כשתגמור, תחזור להתחלה, אז תבין יותר טוב. פעם שלישית עוד יותר טוב, עוד יותר טוב. בינתיים, תתגדל, תתקדש, תתרומם, תוסיף ידיעות. אם כן, זה הצד השלישי. הוספה והעמקה. א', זה לימוד תורה. ב', זה כדי לזכור. ולזכור, זה מגדרי לימוד. 3, להעמיק, להבין. ואני לא יכול להבין מיד בפעם הראשונה, אף אחד לא יכול. זה בהעמקה. אדם לומד, אחר כך חוזר על זה פעם שנייה, אוי ואבוי, לא הבנתי טוב בפעם הראשונה. לוקח את ההבנה הראשונה, שורף, הבנה שנייה. גומר הבנה שנייה, בודק, אוי ואבוי, גם עכשיו לא הבנתי טוב. שורף, שורף, בונה, שורף, בונה. יונתן בן עוזיאל, עוף פורח באוויר, פורח באוויר, מיד נשרף. מסביר הרב קוק, עוף זה מחשבות של תורה. יונתן בן עוזיאל היה לומד תורה כשהוא למד משהו, תוך כדי שהוא למד הוא כבר שרף. כל כך במהירות עצומה הבין, והיה שורף תוך כדי, פורח, זה רק עולה, שורף. טוב, וזה יונתן בן עוזיאל. דבר רביעי, פסוק, מי שעבד את השם, לאשר לא עבדו. אינו דומה שונה פרקו 100 פעמים ל-101 פעמים. 101 פעמים, 100 פעמים זה נקרא לא עבד את השם. 101 פעמים עבד את השם. זה לא מובן. אז 100 פעמים זה לא עבודת השם. ובגלל פעם אחת זה עבודת השם, אני לא מבין. הרב ציודה דן מדבר על זה באריכות בספר התלמוד תורה. מה פעם אחת? הרי אמרנו, 100 פעמים, זה ממוצע, הוא זוכר היטב, הוא הבין היטב, מה לי עוד פעם אחת? הרי זה לא נצרך. תשובה, לכן, בגלל שזה לא נצרך. זה לא נצרך לזיכרון, זה לא נצרך להעמקה, אז למה הוא לומד? כי הוא מאוהב, הוא מאוהב, כי הוא דבק, כי הוא עובד את השם, הוא לא יכול להיפרד, הוא לא יכול להיפרד. ולכן, נכון, הבנתי, הבנתי, תן לי עוד פעם אחת, תן לי, אבל הבנת הכל,
ביטול תורה. אין לי עוד פעם. שיר של רבי יהודה הלוי. שכחתי את השיר. שהוא לא מצליח להיפרד מהלימוד. קשה עליי פרידתך, כי אהוב עליי פרידתך. פרידתך כל כך אהוב עליי. אני לא יכול להיפרד. התלמידים ראו את הרב. חודשיים אותו דף. לרב יש קושי בדף? לא, למה? לא, לא שום דבר, התפזרו. שישה חודשים על הדף. בא משלחת, סליחה הרב, מי אנחנו, מה אנחנו? אפר, אפר אדמה, אבל תורה היא וללמוד, קיצור, מה אתם רוצים לדעת? לרב יש קושי בדף? לא. אז למה הרב בדף הזה שישה חודשים? כי אני אוהב את הדף. טוב לי בדף הזה. לך תדע דף אחר, מה מחכה לי שם? ואני צולל בעמקי הדף, ומלא פנינים מזהירות מקרקעיתו. טוב לו בדף הזה. למה לא דף אחר? טוב, זה משל כמובן. צריך ללמוד עוד דפים אחרים. הוא חוזר על הלימוד. כי אוהב את הלימוד. הייתי ילד קטן. אז גרתי בעיר שהייתה שם חשמלית. כמו שיש בירושלים. קרונות מחוברים לחשמל. יום אחד באו שני אנשים מהכפר, ראיתי אותם. היו מאופנתים. זה נוסע. בלי סוסים. טוב, אז אשתו מושכת אותו, בוא, בוא. תני לי לראות פעם את העגלה בלי סוסים. הוא מאופנת. הוא לא יכול להזיז מבט מזה. הוא התאהב. מסתכל, מסתכל. הוא לא ראה את זה אף פעם. זה נס כזה, בלי סוסים. וגם אין קטר, אין קיצור, אין כלום. וזה נוסע. אז הוא מאוהב. אז אדם הוא מאוהב, אז הוא חוזר וחוזר, לא יכול להיפרד מזה. הקיצור אמרנו, ארבע צדדים בחזרה. כיוון שזה לא שיטת בלטניה, לא כתוב כמה פעמים אדם צריך לחזור. זה חשבון אישי. לא קיצוניות שכל החיים הוא חוזר על אותו פרק. ולא קיצוניות שהוא לא חוזר. אז הוא לומד ושוחרר, לומד ושוחרר. שמה תאמרו, אבל לחזור. זה משעמם. זה מדכא. לא נכון. הרמב"ם הלכות תלמוד תורה, פרק ב', ילדים מלמד תינוקות, מגיל 5-6, לומדים כל היום. מהבוקר עד הערב וחלק מהלילה. וגם לומדים יום שישי. שעה לפני שבת, מפסיקים. מתי לא לומדים? יום טוב. במיוחד. וגם שבת לומדים. אבל שבת לא לומדים מחדש. לומדים חזרות. לכבוד שבת. עונג שבת. חדש. זה קשה. אתה נכנס בשטח אויב. יורים עליך מכל הכיוונים. חזרה, זה שטח כבוש. יש לך מצלמות בכל מקום, חיילים בכל מקום, המקום שמור, אתה עובר בשקט. אז אתה רואה, חזרה, זה יותר נעים מאשר החדש. לכן לכבוד שבת, מלמדים את הילדים, חזרות, ילד קטן, אמא, סיפור. איזה סיפור אתה רוצה? סיפור הזה. הוא שמע כבר 50 פעם את הסיפור. אבל סיפור חדש, הוא לא יודע מה יש. זה סיפור ידוע. הוא נעים לו. הוא מנבא מראש. מה אמא תגיד? הוא
מרגיש טוב. אדם צריך לבנות לעצמו שיטת חזרות שתהיה נעימה לו. ככה אדם בונה בישיבה. בשיעור א', ב', ג', הוא בונה שיטה. יש אחד, חוזר בכתב, חוזר לסיכומים, קורא את הסיכומים, חוזר וזה. יש אחד, חוזר בעל פה, שר. כשהייתי בישיבת מרכז הרב, היה אחד, היה נשאר תמיד באולם, אחרי מנחה, מאחר לארוחה, והיה שר את הגמרא, שר את החזרות שלו. ויש אחד, הוא לומד את הגמרא בוויכוח, כי תמיד זה מלא קושות. מה היא בית בהיירה? מנח זווינת והשתרה. מה אתה עושה בארץ הזאת? קניתי ממך, זה השטר. שטרה זייפה. שטר מזויף. הווה לי שטרה וירקס. היה לי שטר ואיבדתי, והמינה אמרתי, אני אביא שטרה זייפה. תיאטרון. תיאטרון, מתבקר, גם עם החברותה. אחד הוא הבאי, אחד הוא רבא. נכון, רבי. כל אחד נמצא דרך שלו לחזור. אחד הוא הבעיה חוד רבה, אחר כך בהחלפים, אתה בעון, אתה מקשה, אתה מתערה, כל אחד, איך שהוא רוצה. חזרה, אדם לומד דף, לוקח לו 20 שעות, חזרה, 4 שעות, חזרה, שעה, חזרה, חצי שעה, חזרה, 10 דקות, חזרה, 5 דקות, חזרה, 2 דקות, חזרה, דקה. איך הוא יכול לחזור דף בדקה? מדי הוא יכול? כי זה כבר תפור לו בראש. אז הוא יכול לחזור במהירות עצומה. חוזר על כל המסכת חצי שעה. לא גאון. אחד פשוט. כי כל חזרה זה פחות זמן. לכן, כל אחד, כמו שהוא בונה לעצמו שיטה איך ללמוד, הוא בונה לעצמו שיטה, איך לחזור על הלימוד, כדי שיהיה נעים ומועיל ונשאר בראש. עד כאן ארבע אבות נזיקים, אבות לא נזיקים בחזרת הלימוד.